Sean Malka. פנקה לוקח את הכדור ומריץ את עזם. עזם מריץ את אחמד עבד. עבד עם הריצה המהירה שלו. סשה. יש לו את כל הדרך ללכת. גוזלן ונבדל. איזה בזבוז, בזבוז. התקפה של 5 מול 4. שובל גוזלן בתנועה מוקדמת בנבדל. סשה בזבז את ההתקפה הזאת. אלקיים חוזר אל המקום שממנו הוא כל כך אוהב להרים כדורים. הפעם הוא הולך קצר אל קהת. מנגה נכנס טוב, נותן לאלקיים. אלקיים עם הכדור.